בישראל חשפה שאין הכרה במשפט בנזקי הטראומה של נפגעות תקיפה מינית. במחקריי גיבשתי מנגנון פיצוי לכל נזקי הטראומה שנגרמים מפגיעה בזכויות אדם ולא רק לנפגעות תקיפה מינית. כלומר, הזווית המגדרית תורמת לכולן. לכל אישה ואיש יש מוח ייחודי משלהם, המכיל מאפיינים גבריים ומאפיינים נשיים באחוזים משתנים. כך יש נשים שהן גם חזקות במתמטיקה וגם אמפתיות, וגברים שהם גם בעלי חוש טכני וגם מטפלים טובים. הזווית המגדרית של חקר המוח מעודדת אותנו לחשוף ילדים וילדות למגוון התנסויות ופעילויות, ובכך לאפשר להם להתפתח ולפרוח. إن إتاحة فرصة التعليم وخاصة التعليم الأكاديمي للمرأة وبالذات للمرأة العربية هو أهم عمل يؤدي إلى تمكينها في مجتمعها واستقلاليتها على المستوى الشخصي والاقتصادي، وهذا ما نقوم به في العقدين الأخيرين في الكلية الأكاديمية أحرى. כאשר נשאלו נשים, אימהות לילדות עם CP, לגבי ציפיות העתיד מילדיהן או ילדותיהן, נמצא שהן מתבססות לא רק על הסיווג האובייקטיבי של הלקות, אלא מבצעות הערכה רחבה וגמישה יותר, שלוקחת בחשבון גם את רמת התפקוד בפועל ואת היכולות של הילד או הילדה. למעשה, המחקר המליץ לקלינאים לקחת בחשבון את הזווית שלהם בבניית תוכנית טיפולית מדויקת יותר. נמצא אם כן שהזווית המגדרית משפרת למעשה את התאמת הטיפול לילדים עם לקויות. אנחנו בראש הסולם האבולוציוני. לדוגמה, לקורס שאני מלמד באחווה נרשמו 36 סטודנטים, מתוכם 30 סטודנטיות, רובן מהמגזר הבדואי. דוגמה נוספת, באגף המעבדות בשיבא בו אני עובד, רוב מוחלט לנשים, גם בכל עמדות הניהול. הזווית המגדרית של לימודי היהדות חשפה בפנינו שעל פי ההלכה, נשים רשאיות ללמוד וללמד תורה וגמרא, לקרוא מגילה, לקדש על היין, לומר קדיש, לפסוק הלכה ולהנהיג את הציבור. אנו, הנשים לומדות התורה, גילינו אוצר של ידע הלכתי שמאפשר לנו לקחת חלק גדול ומשמעותי בחיים הדתיים ההלכתיים. הזווית המגדרית של לימודי היהדות עשתה אותנו שותפות בחיי הקהילה היהודית ובעבודת האל. كل لغات البشرية تتطور وتتغير عبر الأشياء، ويشير البحث في علم اللغة الاجتماعي أن البنات والنساء بشكل عام أكثر تقدماً وتطوراً بما يتعلق بالتغير اللغوي، أي أن التجديدات اللغوية تقدم لنا أولاً من أولئك البنات والنساء فنعتبرهن الرائدات اللغوية. מהמצב עולה תמונה עקבית לאורך השנים, לפיה בשני מגזרי השפה, עברית וערבית, קיימים פערים ביכולת המילולית לטובת הבנות. בנות מצליחות יותר במבחנים פתוחים, בהן עליהן לנסח תשובה מקורית משלהן, במקום רק לבחור תשובה משלל הגדים קיימים. ורבליות, כבר אמרנו? על פי סקר של חברת הייעוץ בוסם קונסלטינג גרופ, נשים הן ה-X-פקטור בשיטות עבודה חדשניות. על פי מחקר שערכה אותה חברה, עולה כי בצוותים טכנולוגיים מעורבים, הנשים מביאות חשיבה אחרת, מה שגורם לצוות לפעול בצורה חדשנית ויצירתית יותר, וכתוצאה מכך גם הביצועים הפיננסיים טובים יותר.